בעולם הזה, בעולם הבא אתה מחפש, לא מוצא תשובה בלילות קרים, דבר עם עצמך למה כולם מבקשים תמיד ברעתך שיום יבוא ייקח אותם השם שהסונים ילכו לעזאזל שיחפשו להם קורבן אחר בסוף היום צוחק מי שצוחק מישהו משחק עם המוח שלי, מקשיב לכל הפרנויות שלי מגיל צעיר אני לא יציב, שדים בארון והם לא יוצאים אנשים שמחים לעד שאתה מועד, נכנסים לך לתוך הכיס מרגיש כמו מתאגרף, כל כך הרבה מכות האמת אני כבר לא מרגיש דיס, למה אתה בא לי בדיס? אם אתה נחש אז תקיש ביום שתפגוש את האיש שלמעלה מה יהיה לך להגיד? אני חי בתוך סרט מפחיד שולפים עליי סכינים שילכו לאלפי עזאזל שיקח אותם מעוז רעים לא שם זין, לא רואה בעין אצלי זה ככה כבר כל החיים